שנת התינוקות, מה לא נאמר על זה? אבל יותר חשוב מה כן, יש הרבה מיתוסים בנושא, וזה הזמן לבדוק מה נכון ומה לא נכון. שלום, אני דינה, יועצת השינה של מטרנה, והיום נדבר על מיתוסים בשנת התינוקות. לתינוקות שלנו יש זמנים מומלצים בהם כדאי להם ללכת לישון. אנחנו קוראים להם חלונות שינה. אל תחכו לסימני העייפות, הכירו את טקס השינה, שהוא סדר פעולות קבוע, שעוזר להבהיר לתינוק ולכם שעומד להסתיים היום ולהתחיל הלילה, ובאופן הזה להוביל את התינוק בזמן האופטימלי למיטה. תינוקות עד גיל 9 חודשים בדרך כלל ישנים גם שנת אחר הצהריים, ולכן שנת הלילה יכולה להתחיל כבר ב7:30. זה אומר שתוכלו לראות בייבי בום בשקט. במידה ותינוקכם ישן רק שנת צהריים אחת, ייתכן והוא יהיה יותר עייף, ואפשר יהיה להשכיב אותו כבר ב6 בערב. השכיבו אותו במיטה לאחר מקלחת, צבע ונינוח, ועדיף ללא תלות בגורם חיצוני שיעזור לו להיכנס ולהירדם. אם אתם רוצים עוד מידע, תוכלו למצוא את טבלת חלונות השינה באתר מטרנה. לא בהכרח. תינוקות מגיל 9 חודשים, אשר אוכלים באופן מלא ומאוזן לאורך שעות היום, אינם בהכרח זקוקים לתזונה לאורך הלילה, וייתכן שמדובר בהרגל שהתקבע ולא בצורך תזונתי. גם אם זה לא קל בכלל, כדאי שתרגילו את התינוק להיכנס לשינה, ללא התנאיה של בקבוק או ענקה, כי אז הוא עלול לדרוש את זה בכל פעם שירצה להיכנס למחזור שינה הבא. ותסמכו עליי, גם זה לא קל. ממש לא. לכל תינוק בכל גיל יש את מכסת שעות השינה המתאימה לו. לכן, בניגוד למה שלפעמים חושבים, אם נפספס את חלון השינה המתאים, זה עלול להשפיע לרעה על כניסה לחלון שינה הבא, וגם על טיב השינה. ברחם, התינוק שלנו מוקף ברעשים טבעיים כמו פעימות הלב, רחשי הגוף והקול של האמא. משום כך, ישנם תינוקות שרעשים קבועים כמו רעש של מכונת כביסה, שיר ערס קבוע, יכולים מאוד להרגיע אותם, ואפילו מזכירים להם את תחושת הביטחון שהם חוו ברחם. בקיצור, שקט מוחלט הוא ממש לא הכרח. ולבסוף, יש לי מיתוס אחד נכון בשבילכם. יש כל כך הרבה עצות מסביב, אבל אל תשכחו. תסמכו על האינטואיציה שלכם, כי רק אתם יודעים מה הכי טוב לקטנטנים שלכם. אז שיהיה לילה טוב.